באמת לסכם סיכום של כל מה שדובר היום. מה למדנו היום? איך יהיו המצוות בגאולה? זה התוכן של מה שלמדנו היום. אבל אם נתבונן בתורתו של הרבי שליט"א המלך המשיח, נראה שלמעשה במשך כל השנים הרבי בכל תורתו, בכל הנושאים שדוברו כאן, המציא, גילה שיטה מיוחדת בגדר של המצוות. זאת אומרת שהרבי מתוף שי"א מתחיל לגלות בעולם את חויזרין כל המשפוטים ביום אוף כשהיו מקודם. כולנו יודעים, כל המרצים פה, כל אחד, שמעתי, הזכיר את הליקוד חלק יותחס, שמלך המשיח כדוגמה חי חילק את זה, מערבי צ'קראוס, כל אחד הזכיר את זה בזמנו, את הקטע הזה, שהליקוד הנפלא של מהות חזרת מלכות בדוד, חזרת המצוות. אם כן, כשמתחיל יעם עוד מלך של הרבי שליט"א המלך המשיח בדרוף שני י' א', חייב להיות כבר אצל הרבי העניין שהמצוות חוזרות מתוך רמח מצווי ססה עד בוסי לגני טוב שני י' א'. כולנו ידענו שיש רק פייזיין מצוות. עמית אל הרבי כותב, להבין עניין לקיחת אנשי חי לצבא, ראשו כתם פז, יש פייזיין מצוות עשה בגלות במקום רמח, במקום שסה 365 מצוות לא יססה, כמה יש בגלות? רק שני שליש. מהתחלת השיחות הרבי ממשיך לעולם הבנה חדשה. המצוות נמצאות חוזרות. בוא נראה איך. מה גרם לכך שבמקום רמח מצווה שסה יש רק פייזיין? איזה בדיוק נקודות גרמו להתרסקות פירמידת המצוות? ברגע שאין מלך ואין בית המקדוש ואין סנהדרין, שלושת הקודקודים האלה, וממילא אין כל יושבי עליה, מאותו רגע ארבע נקודות האלה הם בעצם כמו שרשרת, שרוצאת את הארבע נקודות האלה התפרק כל המצוות. אין מלך, אין בית המקדוש, אין סנהדרין, אין כל יושבי עליה, פתאום המצוות נהיות רק של יחידים תלויים בגוף. אין עם ישראל. זה מצוות שקשורות למושג עם ישראל. אם אין מלך ואין בית המקדוש ואין סנהדרין, המושג עם ישראל בסכנה ממילא. גם המצוות, רוב המצוות לא נמצאות. אם כן, ברגע שמתחיל חזור אס המלכוס לישראל, ממילא כדבר הסיבה ומסובב, חוזרים המצוות. בוא נתחיל לראות. כל השנים בעם ישראל היה אנשים שהיה להם איזו שאיפה להחזיר מצוות. כמו שהזכירו פה את העניין של הסמיכה, תרף רק ניגע בזה כי הרב ליפש ממש דיבר על זה נפלא. אנשים בכל השנים כאב להם, יהודים אשר השם עליהם קורא, כאב להם, למה? חסרים המצוות. היה את החידוש הסמיכה, את הניסיון לחדש את הסמיכה בדור האחרון, חידוש הסנהדרין, שזה סוג של בדיחה, אבל הרבי שליט"א המלך המשיח כתב על זה כמה מכתבים מאוד חריפים. זאת אומרת, אם הרבי צריך להתייחס, זאת אומרת שיש אנשים שאכפת להם להחזיר את מצוות הקהל, להקריב קורבנות, קונטרסים מיוחדים שאנשים מיד נראה, הוציאו שחייבים להקריב קורבנות. אנשים שבאו למונטיפיורי ולרוטשילד, כל אחד בשעתו, תבנה את הבית המקדוש, תשלם כסף לישמעאלים, תבנה את הבית המקדוש. רבנים שעשו פרופגנדה שלמה. ויש את כל הספרים האלה, ותרף נראה שהרבי שליט"א המלך המשיח מתייחס לזה. אנשים שאיכפת להם, אנשים שלא מוכנים ללכת לבריכה בחופש וכל מיני זה, הם רוצים משיח והם רוצים להחזיר את המצוות, עשו קונטרסים, עשו בלגן, עשו מחלוקות, כמו שהרב ליפש הזכיר, כל הברישיס ממי, עשו בלגן שלם, תררם בעם ישראל. כפי שהרבי שם מעריך על הגניזה הקהירית, זה היה בלגן שלם עם הבן מאיר והרסג. איך שהרבי מעריך, הם פשוט לקחו את העניינים לידיים, די, דלוי גולוס, לא רוצים את הדברים האלה. מה הרבי אומר? באמת.
אני שומע, מה הרב אומר על עלייה להר הבית? אותה נקודה, בוא נעלה, היום, בתרגום, הרב ליפשיץ הזכיר את התרגום של החוק הזה, למינוי שופטים, מה הרב אומר על עלייה להר הבית? למה הבחורים אומרים, רגע, אז בוא נעלה להר הבית, רגע, אז בוא נבנה את הבית המקדש, נו, אז מה קרה? הבחורים מתווכחים עם כל מיני חבר'ה, נוער הגבעות, אומר, זה בשפה של הנוער של היום, אבל כבר אז כל העניינים האלה היו. והרב, זה התפקיד שלו. כי הרי אנחנו חיים את ליקוד, את חלק חי, את השיחה הראשונה בדבר מלכוס יוד בייז, הוצאה מהדורה מיוחדת, שזה התוכן של כל השיחה הזאת, וזה יסוד בתורתו של הרב מלך המשיח. אז בואו נתחיל דווקא עם קורבנות. נראה איך ששימו לב דבר פילי. מצד אחד הרב, התחלת, כתבתי זה פה ומחקתי, אם אפשר ללמוד מהמחיקות. לא להתעסק פה עם התחלת. אני לא, שמיר הסמיקדוש, נדבר על זה מיד, כתוב, כן, שמיר הסמיקדוש, זה חלק מבניין בית סמיקדוש. אז בואו נתחיל. נתחיל עם קורבנות. הרב כותב לרב זווין, עכשיו שימו למה אני עושה, אני קודם כל עושה סקירה קצרה לאנשים שניסו להחזיר את המצוות האלה. אמרנו, מה העניין של הגאולה? היה את היהודים שאכפת להם מעם ישראל, לא ישנים בבלי הזמן, אכפת להם, למה אין קורבנות? יהודים שאכפת להם. אז בוא נראה מה הרב אומר על זה, ומי כמו הרב שליט המלך המשך, זה התפקיד שלו. אז בוא נתחיל מקורבנות, נתחיל סקירה על קורבנות. בתוף שין חופרס, קודם נדבר על מה היה בתוף שין חופרס, שהיה מלחמת ששת הימים, הרב לקח פתאום את העניין של הקורבנות לנושא מרכזי, הרב לקח את העניין של קורבנות. הרב כותב לרב זווין, אבל אנחנו קודם כל רוצים לראות איך אנשים מבחוץ רצו להחזיר את המצוות הללו, ואיך הרב שליט המלך המשיח, משיח מראה לנו מה הדרך הנכונה. הרב כותב לרב זווין, בסיבן טוב שנחופכס, זה אתה עתי לידי קונטרס מיוחד לזה קרנות המזבח, ור שטף ריש פיחה, שקיבץ כל הקושיות וכיוצא בזה ומתרצם. היהודי הזה, יהודי בשם יקיל סווה, מקהילת קולק, רב בטוצ'ין, הוציא ספר שאני מראה לכם, המהדורה הראשונה, היום יש את הכל באוצר החוכמה, להאיר לב העם, להשיב סדר העבודה לירושלים, אסיר כל הפקפוקים שנפלו בעניין הקרבת קורבנות בזמן הזה, שנסתפחו בזה גדולי דורנו וקרוב לדורנו, כאשר יראה המעיין בזה בצדק, שימו לב, הרב שליט המלך המשיח אומר, כי הספר הזה נמצא אצלי, ואני מעיין בו, והרב שם בסוף כל מה שם כותב, אף שקצת דבריו צריך עיון גדול, הוא מתחיל כאן ככה. דבר מבעיל ונורא, איך יכול להיות שליהודים לא אכפת בית המקדש? איך יכול להיות שמתפללים תפילות, תפילות כמו שהם דיברו, כנגד תמידים תקנו, יהודים יושבים, לא אכפת להם בית המקדש? כל יקר ראתה עיניי, נתעוררתי בזה מעט, הקילו הישמעאלים גם בעת ממשלתם לתת רשות לאחינו בני ישראל לדרוך בהר מרום הרים מקום קודשנו השמם ברונזינו הרבים. כמה געגועים היו לו לאותו צדיק, ואז הוא מסתמך על תשובה שהרב שליט גם מביא אותה. בשו"ת חתם סופר, הוא מתכתב עם חמיב רב עקיבא איגר, תכנון מדוקדק איך להקריב קורבן פסח. הרב מצטט את זה. הוא אומר, כמה געגועים, הוא אומר, אתם דתיים, אתם חרדים, אתם לומדים בישיבות רב עקיבא איגר, אז תסתכלו כמה געגועים היו לאותו צדיק יסוד עולם, מרן הגאון רב עקיבא איגר זצ"ל, לקבל רישיון להקריב שם קורבנות, כמו שירי הרואה בשו"ת חתם סופר, כתב מזה לחתנו, הגאון הצדיק מרן החתם סופר, לבקש משרי ירושלים שיתנו רשות להקריב קורבנות ציבור. ומפי רב אחד שמעתי, הם תכננו תוכניות פוליטיות, מהגאון הצדיק רב צודק מלובלין, שמחמד שהחתם סופר היה ממיודעי בית רוטשילד, על כן הגאון, אז חמיב כתב לו לחתנו להשתדל על זה בית רוטשילד. ויעוין שם בשורט שטעות סופר ושאין שום בעיות להקריב קורבנות. הם באו להקריב קורבנות בפועל והוא רצה בפועל להקריב. חד משמעי. לשחד את הוואקף ולהקריב קורבנות. אגב, מאמר המוסגר, בשורט חסם סופר שמה, הוא כותב לחשבר, הוא מתכתב עם חמיב את כל הבעיות שיש בהקרבת קורבנות בזמן הזה, בעיקר קורבן פסח, מיד נראה בהמשך, ואז הוא כותב לו כל הבעיות שיכולות להתעורר, כמו שהוא כותב בספר, למה אסור להקריב קורבנות בזמן הזה, בסוף הוא כותב לו, והוא מתרץ את כל התתרוצים, לא צריך בגדי כהונה, הוא גם מביא את זה פה, לא צריך בגדי כהונה, זה לא מעכב טומאה, הותרה בציבור, וכולי. רק דבר אחד הוא לא עונה, שעל זה כולם שואלים, שלא יודעים איפה זה מקום המזבח המדויק. מי שלמד שויפטין נונה לאף,
ועל דרך אבן השתייה אין שינוי די גניזה שיודע. למה לא יודעים איפה זה מקום המזבח? כי לא יודעים להכריע איפה זה אבן השתייה. אם אתה יודע איפה אבן השתייה, אתה יכול לדעת איפה זה מקום המזבח. אבל אם יש מחלוקת בין הרדב"ז לגדולי חכמי ירושלים, האם אבן השתייה זה במקום של המסגד או שזה במקום אחר, אז אתה לא יודע. אז שאלו תמיד למה אחסם סויפר, כשהוא כותב הרב עקיב איגר, איפה בעניין הוא אמר, בוא נלך להקריב, כי פשוט, בוא נחשוב שנייה, זה גדולי, הגדולים החרדים, בוא נקריב קורבנות. אה? להקריב שתי דעות. הם לא רצו כנראה. אז מאוד מעניין, ראיתי מכתב, אז למה הוא לא עונה לו? אז רב עקיב איגר לא עונה לו איפה זה אבן השתייה. הם לא שואלים, את זה, על זה הם לא מתרצים, הוא מתרץ את כל, אין שום בעיה להקריב, רק בעיה, את הבעיה המרכזית, אבל איפה נקריב, את זה הוא לא, הוא גילו מתעלם מהבעיה. אז יש ספר אחד, קוראים לזה איגרות הרב מנדלסון, הרב שקוממיות, איפה יוחאי פה? הרב שקוממיות כתב ספר איגרות, זה היה בערב פסח, לא, אני סתם אומר, יהודים חרדים, הרב שקוממיות היה נלחם נגד יתר המחיר, זה מגדולי החרדים. כן, בניומין, הוא היה קיצוני גדול, הרב קופצ'יק מתחבר אליו, כן, הנה מיד, אני רואה כבר. כן, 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 כן. בקיצור, אז הוא היה קנאי מאוד גדול. אז הוא כתב מכתב בערב פסח לבן שלו, זה המור דאסו דה עידנה. הוא כתב לו, צריכים להקריב קורבן פסח. מה זה? מה זה מצות, מקוממיות? קורבן פסח צריך. ואז הוא אומר לו, ישבתי ולמדתי כל הלילה, תראה מה רב חרדי עושה. אמרתי, כל הלילה את התשובה של אחסם סויפר, שצריכים להקריב קורבן פסח. והתפלאתי, למה הוא לא עונה, אבל איפה זה מקום המזבח? אני רוצה להקריב, אבל איפה זה מקום המזבח? אז הוא אומר, חשבתי ברעיוני ככה, שאם רבי עקיבא איגר ואחסם סויפר היו עולים לירושלים, היה מתערה עליהם רוח נבואה ממרום, והם היו מתנבאים איפה? אם הוא לב, כל הלשונות האלה, זה לשונות שבעלי ניגלה, שמדברים נטו ניגלה, והם ככה מסתכלים על זה, צריכים להקריב קורבן פסח, מה זה הדבר הזה? מה יהיה עם נובי? אחסם סויפר הוא נובי, רבי עקיבא איגר הוא נובי, בלי להתבלבל. נכון, זהו, תומה הוצרה בציבור? הנה יוחאי, פה. לא, אז זה מה שאני אומר, זה העניין שתומעה המהות הותרה בציבור. היא לא נדחית, היא הותרה. היא לא דחויה, היא הותרה. אחר כך הביאו פרה אדומה. קורבן פסח. מה הרבי שליט המלך המשיח אומר? שימו לב שיטה של הרבי. מצד אחד אומר הרבי מלך המשיח, אז הרבי התחיל להגיד. אכן, שימו לב על השון. יש כיום חיוב מצוות עשה להקריב קורבנות. החיוב, הציווי מלמעלה, נצחי. הציווי הוא נצחי. וההוכחה. כל שנה בפסח שני, יגיע פסח שני, צריך להקריב פסח שני. כשנמצאים בפסח שני, השנה בתוף שפ"א, היית צריך להקריב קורבן פסח בפסח שני? לכאורה לא, כי לא היה בכלל אפשרות בפסח ראשון להקריב. אומר הרב שליט המלך המשיח, לא, זה שלא היה אפשרות בפסח ראשון להקריב, זה לא בגלל שאין ציווי מן התורה, זה בכל סיבות צדדיות, לא הקרבת טכנית, אז ממילא תקריב בפסח שני, כי הציווי מלמעלה נמצא גם היום, שכל יהודי מצווה, לא מחויב, מצווה, כי מחויב זה רק אם אתה יכול, מצווה להקריב קורבן פסח ראשון, ואם לא הקרבת פסח ראשון, אתה מצווה להקריב פסח שני. אז הציווי מלמעלה גילה הרבה הוא נצחי היום כמו פעם בדיוק אותו דבר. הנצחי הוא של ציווי קורבנות קיים. אלא מה, רק שנייה, אלא מה, יש בעיות בה, מיין דבר על זה בעוד בעריכות, באיך תמצא, בביצוע. הביצוע הוא בעייתי, וזה שהביצוע בעייתי הוא לא מוריד כי הוא זה מהציווי. חידוש של הרבה. אין קשר בין זה שאתה לא יכול, בין הפרקטיקה, בין המצוי לרצוי האלוקי, הרוצן של מצה והמצס, וגם של הציווי בפועל, שכל יהודי מצווה. אני לא אומר, לא אומר את המילה מחויב. מצווה להקריב קורבנות. ובראש הקורבנות, רק שאני אפסן, אני... מזה ש... סעיף ג' באחרון שפסח הופכס הרבה אומר שצריכים פסח שני להקריב קורבן פסח שני, אבל פסח שני, אם לא היית נמצא בעמדה של ציווי להקריב פסח ראשון, אז למה תדחה לפסח שני? מי ידחה אותך לפסח שני אם לא היית בפסח ראשון בכלל? כן? אני לא מדבר על השאלה אם יבוא משיח. יפה, אומר הרבה שליט המלך המשיח, חידוש גדול מתוך ירושלמי דס רבי יושיע, שהרבי אומר שכל פסח שני בעצם בתקופה שלנו, זה החידוש של הרבי, זה חידוש של הרבי, וזה הרב זבין שפך על זה
קולמוסין, שבר על זה קולמוסין, איך, מה, מה אתה, מה פתאום? הרב אומר לו, יש חיוב. זה היה מכתבים בין הרב זבין לרב, זה הנקודה בדיוק. הרב אומר, התחדש שוב. חלק מזה שחזרה המלכות לישראל, תהיו איתי בקו, חלק מזה שחזרה המלכות לישראל, והרב הרי מגלה מלכות קשורה עם מימוש המצוות, הרב מתחיל לדבר על מצוות. איזה מצוות חסרות? המצוות המרכזיות, כמו שפתחנו, של קורבנות. אז הרב שיטתו היא, הציווי מלמעלה קיים באותה מידה שהיה קיים לפני 1,000 שנה. אותו ציווי לא השתנה כהוא זה. אלא מה? יש בגלל הגלות, בגלל המציאות, יש מפרעים. בלשון הגמרא, הרי יהוד רביה עלי, עומד הריה, ולא נותן לך לבצע את הציווי. אז לכן אני נדחה לפסח שני. אבל מצידי אני אעשה כל תצדקה שבעולם מה שתלוי בי. ולכן, אז מה עושים בפועל? אומר הרב שליט המלך המשיח, שיטה של מלך המשיח, לא להקריב בפועל, כי בהקרבה בפועל כרגע יש חסרונות. אז מה נעשה? אז בואו נעמוד עם הסמי טריילר, כך היה בתוף שינון א', כך היה בתוף שינון, נאמני הר הבית, היו עומדים עם הסמי טריילר, עם האבנים של מזבח, והיה משטרות, היו מגיעים, ומבריחים כבש להר הבית, היום אמרו לי, מבריחים, אז היה כאן, זה סלמון שעובר כל הזמן בחלוקות הדולרים, אתם מכירים את גרשון סלמון מחלוקות הדולרים, כל הזמן ככה נדחף, והרב גונל מושך אותו, הבן אדם הזה היה עומד עם סמי טריילר, עם אבנים, להקריב קורבן פסח, הם היו עומדים עד ככה, לא יודע, שקיע ממש, אבל בערב פסח, הרב שזה מלך המשיח, מה הרבי מלובביץ' שהוא מחזיר מלכוס בהזדובית, וחויזרים כל המשפטים, הרבי הרב, מלמעלה יש סיווי. לכן אסור להיות בדרך קרובה לירושלים בזמן שיש אפשרות להקריב, בגלל שאסור גם להקריב בפועל. למה? לצאת מירושלים. למה? עכשיו ככה, למה לא להקריב בפועל? עוד פעם מלך המשיח יש לו שיטה. שיטת החשמונאים. אומר הרב בליקוד הסירס חלק תזבוב ויחי ג' שאם הולכים להקריב קורבן צריך לעשות את זה בתכליס השלימוס. אז למרות שעל פי לכתחילה מקריבים קורבנות אף על פי שאין שם בית, אבל היות ואתה עכשיו הולך להתחיל את ימויס המושיח, אז כמו שהחשמונאים היו יכולים להקריב בתומה, אבל הם לא הקריבו בתומה, כי התחלה חנוכה צריך להיות באופן של שלימוס, שכל ההיחוס של הדבר, ככה המשיח החליט. זאת אומרת, אותו מלך המשיח שהוא אומר שעכשיו יש את הציווי מלמיילו באותה מידה, אותו דבר הוא אומר, אבל ההקרבה בפועל היא צריכה להיות בתכליס השלימוס. לכן יש דברים אחרים שהם יהיו במקום ההקרבה, וכאן יש רצף של שיחות שהרב מתעקש על השיחות האלה, שדובר פה כל היום, חלק למד בייז ערב פסח, חלק יודחס מסי בין הבנצורים, על ידי לימוד הלכות פסח, עבודת הקורבנות, מביא הרבי אלתרבי מפורש בהלכות תלמוד תורה, על ידי שלומדים ברמב״ם, ככה הלשון של אלתרבי. סדר עבודה ברמב״ם זה כמו הקרבת קורבן עם דקדוקים שלמים של הרבי, שזה בפועל ממש כהקרבה בפועל. לא רק התוצאה של ההקרבה שהתכפרת, אלא גם מה יעשה הקרובה כמו שהקרבת. דקדוקים שלמים שעכשיו לא נוכל לעמוד עליהם, ככם ערב פסח ממחס, הרבי עומד, וזה כל הרבי גילה בפרזידנט, בשיחה של אחרי מנחה, ויצא מזה ליקוט ערב פסח ממתת, בחלק הלב של הליקוט השיחס, מיוסד גם על חלק יותחס, השיחה של מסי שם, של כל הדרגות, שכן, היות והציווי נמצא מלמעלה, היות והביצוע לא יכול להיות חלקי, בלי האיכוס של בייס המקדוש, אז יש לי ככה, את הציווי מלמעלה, יש לי את התוצאה של כפרה, והקרבת קורבן פסח על ידי אמירת סדר קורבן פסח, כמו שהרבי שם מדקדק, יש לי בתכליס השלימוס, תוצאת הקורבן יש לי, רק איך לעשות את הקורבן זה אין לי. אז לכן את זה אני עושה בכל מיני תצדקה, על ידי לימוד הלכות, הלכות קורבנות, על ידי בקשה יהי רוצן שיחשב כאילו הקרבתי, על ידי העניין של אמירת הנוסח של הקורבנות בחומש, בתורה שבכתב. אז אם כן, זה היה שקורבנות, שזה מה שהקורבנות עושים בתורתו של הרב שליט המלך המשיח. בואו נמשיך הלאה. מקורבנות, נחזור תכף לקורבנות, נחזור תכף בעריכות לרבי שמואל, להקריב חטאת שמנה, כן? אבל זה העניין של הקורבנות. בואו נלך עכשיו לבייס המקדוש. בניין בייס המקדוש. נכון.
הרב שאת המלך המשיח בשיחה עם איזה שיחה? מי זוכר? עם הרב מודחה אליהו? הרייך הסיחך שהרב אליהו מדבר ככה. יש לנו המוגדי כספרדי שרוב מדבר עם הרב ככה. ברייטקייט, לרב מודחה אליהו יש לו ברייטקייט. אז הוא ככה, הוא שופך ככה, כן? הוא לא בעיה לספר, הוא מספר לרב מדרשים וזה, הכל נכנס במוגה. איך של יואנובי מגיע ומקריב קורבנות, ותרף נראה גם את הספר הזה שהוא שואל, שיש פה מדרש, מיד נראה לגבי רבי שמואל, השיחה לקורבנות, מה, איזה קורבנות אליהו מביא. אז מי שרוצה יכול לראות בממטס שם, מעריכות שלמה על כל הקורבנות של יואנובי מביא, הרב ככה מקשיב לו, ככה הוא נותן הרצאה בקודש הקודושים, זה לרב שזה, מספר לרב את כל העניין של אליהו, הרב כותב את זה רא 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 רא, הוא ככה אומר דרשה. נכון, זה רק בא לצאת מירושלים, זה לא בא בפועל. כי בא בפועל חסר יהיה שלמות, זה שיטת הרבי. אז שוב, המצווה נמצאת, הציווי נמצא, בשיא השלמות כמו פעם, הביצוע הוא משתנה לפי חזל, איך שחזל ותכף נדבר על זה, אבל התוצאה היא אותה תוצאה כמו בזמן שבית המקדש קיים. וזה הדיוק שהרבי שליט"א מדייק שם בסדר קורם פסח, והתחנן, וכן, כהומר, כהומר. בוא נלך רגע לבית המקדש. עכשיו בניין בית המקדש. מי כמו הרב שליט"א מלך המשיח? בא חלק יוטחס. מה הרב אומר בחלק יוטחס? מצווה ססי של ועושו לי מקדש ושוכנתי בסויחום היא מצווה לדורות גם בזמן הגלויות. חלק למדבוב, ליקוד של טרומן ונבייז, כל מקום שנאמר לי אינו זז לעולם, זה מצווה לדורות. הציווי מלמעלה לבנות את המקדש חל, זה מצווה שקשורה למלך, שולו יש מצווה שניצבו ישראל למלך, אבל זה סוג של מלך שהוא כמו בהיגרת הכל לסימן חפתת, מוציא את הציבור ידי חובה, אז לכל אחד יש שייכוס למצווה בניית בית המקדש בפועל ממש. יש ציווי לכל יהודי, כמו שהיה למויש רבנו במדבר, וכמו שהיה בזמן לדוד המלך, לכל יהודי בתוף שימפי א' יש חיוב, לא חיוב. ציווי, אמרתי, לא חיוב, ציווי. ציווי לבנות את בית המקדש, קודש ארץ חלק חוף א', חלק חי, קודש ארץ חלק למדבוב. וכאן מגיע עוד משהו מקביל למה שהרב ברל וולף אמר. חלק י' ג' קוירח, יש גם חיוב, ציווי, היום, על שמירת המקדש. יש מצווה לשמור את המקדש. ככה נפתח מסכת מידס, כולנו למדנו מסכת תומיד. גם מידס, גם תומיד. יש גם מצווה לשמור את המקדש. מצווה תעשה לשמור את המקדש. המצווה הזאת היא עכשיו, היום, פי א', יש מצווה לכל קויאנים ולווים ללכת לעמוד עכשיו, עכשיו. בלילה לפי הרמב״ם, לעמוד ולשמור על מקום המקדש. גם בחורבנו, גם בבניינו, יש מצווה שהמצווה הזאת, כפי שהרבי מסביר את זה בעומק בחלק י' ג' קוירח, מהותה היא לא להסיח דעת מהמקדש. ככה הרבי שם מסביר באופן נפלא, זה מהות המצווה. אסור ליהודי שיהיה דקה אחת שהוא לא חושב על בית המקדש בכל הגלובוס. במשך היום אומר הרבי, הכהנים מקריבים קורבנות, אז הם חושבים. אבל בלילה, כשאין עבודה, אין זמן עבודה בלילה, צריך שיהיה יהודים שלוחים של כלל ישראל, שכל הזמן חושבים על המקדש, ואם לא חושבים על המקדש, מתבטלת ממנו קדושתו. צריך שיהיה יהודים ש24 שעות ביממה חושבים על בית המקדש. צריך גם ביום, אומר הרב שליט"א מלך המשיח. פתאום את הפברינגן של שמיני תוף שינון, כל אחד יכול לראות את זה בסגנון בדיבר מושיח, מוגה חזק. הרבי זה היה רמב"ם יוימי, הרבי לקח את עצמו לעניין, למה לא עושים בתוף שינון שמירת המקדש? הרבי סעיף אחרי סעיף חייבים. עכשיו בוא נתחיל ככה. באותו מהלך שהתחלנו פעם, התחלנו מקודם עם הבית המקדש, איך אנשים אחרים לקחו את זה לפרקטיקה ואיך הרבה. יש יהודי, איך אני פותח את זה, קראו לו רב משל מוישה גלפשטיין, נכון? הוא חיבר ספר בשם משכנות לעבר יעקב. הרבה לא זז מחבבו. קודם כל נגיד, היהודי הזה כתב ספר, אני מקריא את איך אני עושה את הדף השער. את הדף השער, זה עומד על ההסכמות. אני רוצה להקריא לכם את ההסכמות קצת, שיהיה פה אקשן. אמין השמונה? אני רואה פה איזו חתונה. אבא או סבא של גלפשטיין. כן, לא רק אבא, זה ממש.
שימו לב, משכנות לאביר יעקב מיוסד על מצוות כבוד בית המקדש שנוהג גם בזמן הזה, וגם מחוץ סביב ראוי לנו כבוד, כן? וגם בימות הגשמים ראוי ונכון שיהיה שם לעמוד ולשמור על בית המקדש, ואז הוא אמר, איך אני אעשה זה? הוא אמר שזה עלי התפילות בכותל, מעניין, הוא אמר שזה מתבצע, נבנות, הוא הלך וביקש גם הרבה כסף לבנות בית כנסת ליד הכותל המערבי, ואז ישמרו שם את המקדש, כדי שכל הזמן יתפללו שם. עכשיו היהודי הזה, עכשיו אני אגיד לכם משהו, הוא מאותם אנשים שהוא רצה לחדש את מצוות השמירת המקדש, הרב עשיתם מספר על זה בעריכות, בליקוד הסירס חלק י' ג' הרב בשיחה הבלתי מוגה, בתוך שינון הרב מספר, היה יהודי, טוב, אז הרב מספר, תלמיד של הצמח צדק, שהוא רצה לזה, והוא כתב הספר שלם, עכשיו לא פחות ולא יותר, המוות דיקר, מוזר דיקר זך, כנראה היהודים שרוצים לעשות דברים, הם תמיד היו מוזרים. כותב בספר שיצא בשנת תוף ריש ממדלד, הסכמה כבוד קדושת איש אלוקים בוצין הקדיש הגאון העמידי שר התורה ניגלה ניסר רבן שקול גמלה הגוילה, אדמור נחמל הרבי הגדול מחסידי חבד, ואז הוא כותב ככה, יש לי הסכמה מהצמח צדק, אבל איך יש לך הסכמה מהצמח צדק? עכשיו נמצא שנת תפריש ממדלת, איך אתה יש לך הסכמה מצמח צדק? הנה שנת תפריש ממדלת, בא אצלי פה עיר הקודש, איש אחד זקן מבני לוי, וסיפר לי לפי תומו, כי העיקר אשר בא לפה, הוא משום כי בשנת תפריש תזיין, היה בלובביץ' אצל מורי האדמור מהרם מנדל זצקלל, ולאיזה סיבה, כשנתנו בכתב שמו ושם אמו להתפלל עליו, שאל ממנו, אם הוא מבני לוי אמר, אין בכתב לא נזכר שהוא לוי, אמר לו אדמור, יש לי איזה עניין שאיני יכול למסור ביד שום אדם, מטעם הכמוס, אלא בידך. ויזהר שלא דומר אלא לאיש שאומר אליך ולא לזולתו. אמר לו ברוך הקודש יהיה זמן שתהיה בירושלים לערך שנס תפריש מ"א, מ"ב, מ"ג, מ"ד. וכשהזכיר שנס תפריש מ"א, גנח גינוחי, גנח מאוד, והוא כותב פה, היה רעידת אדמה. ואז תגיע לירושלים, רק שנייה אני מדלג את הסיפור, בשנס תפריש מ"ד תכיר אותו היטב, ותאמר לו כל מה שתשמע ממני. הוא היה אצלי איזה שנים קודם שנה זו, ולא היה לו אז חתימת זקן, וזה יהיה לך סימן מובה, כי אני המדבר אליך. ואז הוא אומר לו, ארבע דברים לעשות, ללמוד זוהר וכתבי אריזה, על פרטיות במראי הזוהר והאריזה, על המיוחדים פרשת שמואל, פרשת ויקרא, דף י' ג', יין בסוד ממתסי מהספיר, בסוד ממתס תיבוד למזמור, פיזן שמכוונים ממתסי מהספיר, בסוד שמם בייז, אז הוא כותב, אני ינתי בכל המקומות האלה, ואז בסוף הוא אומר, עכשיו שימו לב, ואז הוא אמר לו מעניין, ואז הוא אמר לו ככה, וגדול מכולם, הוא אמר לו, וביום אי תיבט תבין כוונתי. כך כתוב אותו. הוא אמר לו, וביום אי תיבט תבין כוונתי. אז הוא אומר, שהתבוננתי ביומנים שלי, וראיתי שלמדתי על מצווה שמירת המקדש ביום אי תיבט, שנס תוף ריש מבייז, אחר תפילת מנחה. אז פתאום הסתכלתי שבאי תיבט חידשתי את העניין של צריך שמירת המקדש, אז אני רואה שהצמח צדק נתן לי הסכמה לספר. ואז הוא לא פחות ולא יותר, אנחנו החתומים, מטה איימנו על האיש הנעל כדת באיום גדול ונורא שיומר בתורת עדות אם אומר האמת, והעיד כן בתורת עדות. ואז הוא אומר, כי בחודש מנחם אף שנת תפריש, ממה לב בא אליו אדמו בחלום ג' לילות, ואמר לו תיסע לירושלים, יקיים שליחותי ונפל פרה. הנה, זה בן אדם, רק האנשים האלה רוצים לבנות לבית המקדש, כן? הוא חולם שהצמח צדק ויש איזו הסכמה, הוא קורא לזה הסכמה מהצמח צדק, לא פחות ולא יותר. אגב, ראיתי ספר אחד, הרב מרינובסקי, חיים מויזר מרינובסקי היה, איפה הוא? אתה למדת אצלו, ממנו היית צריכים עוד מילה. זה יהודי, היה מועל, גם היה אומר את המיימר, הכל. לא רק, גם הסנדה, גם המועל, גם אמר את המיימר תמיד. אז אם היה רואה שלא יודעים את המיימר, הוא היה אומר את המיימר. זה מברית. אז הוא עשה ספר, מאוד נפלא, ובספר הוא מביא מכתב של אחד מרבוני חב"ד, שלא נגיד את שמו, לא עכשיו, מזמן, מתוף ריש ממבוב, הוא מביא שם את המכתב, והעורך, רמוישה מרינובסקי מכפר חב"ד לא הבין מה זה המכתב והכניס את זה כמו שהוא. אז הוא אומר שמה, הגיע אליי הספרים של גלפשטיין, צריכים להוציא את זה מהבית. זה ספרים, הכל שמה חלומות מהצמח צדק, והוא כותב שהצמח צדק הוא מושיח, והוא אומר, ותסתכל בספר תפילה למוישה, שהוא כל הזמן כותב בתפילה שצריכים לכוון, בצמח דוד אבדוך, שזה הצמח צדק הוא מושיח. זה הוא היה, והרבי מלך המשיח לא זז, מחבב את היהודי הזה, את המשכנס לאביר ינקב, שמה הוא רוצה לעשות? לחדש את מצוות שמירת המקדש, והרבי עשה שתי שיחות על זה. ליקוד הסירס חלק י' ג', שם זה בקצרה מוזכר, ובתוף שינון הרבי שואל, למה לא מזכירים? נו, אז בוא נראה. הבן אדם הזה אומר, בוא עוד פעם, בוא נלך. הרבי מסכים איתו ואומר, אני איתך, יש ציווי היום בפי א' שמירת המקדש. למה? כי הרבי מחזיר כל המשפטים מימיו שהיו מקודם. רגע, ואז מה בפועל? לא, עכשיו שימו לב את הקו של הרבי, וחייבים להבין את הקו הזה.
היות ואם תעשה את זה, זה לא יהיה באופן של תכליס השלימוס, כי צריך לעשות שיקויינים ולווים, אז ממילא על ידי המחשבה ולימוד ענייני בית המקדוש, על ידי זה, כמו שאתה שומר את המקדוש, חלק חי ליקוטי סירס, על ידי שלומדים כל יום ויום ענייני בית המקדוש, לא מסיחים דעת מהמקדוש, אז מקיימים את המצוות עשה של שמירת המקדוש. איך הקיום? איך הקיום? תכף נדבר על זה בריחות. על דרך ומהין, זה לשונו שהוא כותב שם בספר, דיוקים, על דרך ומהין, כל הדיוקים. אבל מה זה על דרך ומהין? שים לב, זה מהין הדבר. הציווי מלמעלה קיים, והתוצאה היא אותו דבר. בואו נמשיך, ותכף נדבר על זה עוד. אותו דבר שמירת בית המקדוש. אותו דבר בניין בית המקדוש. אז איך בונים את בית המקדוש לדעת הרבי מלובביץ'? יש פה יהודים איך הרבי אומר לבנות? שלושה אופנים צורת הביצוע. לימוד, נכון? אותו דבר. כל בניין, אין בניין ביתי בטל. והרבי אומר, הערה 33 הידועה, לא רק מצד הגברה, נהיה חפצה של בניין בית המקדוש, רק מצד החפצה, נוצר חפצה. מה הפירוש? כתבו אז העורך של הספר חידוש ניבואים בהלכה של ספרי, ואבומברג פבזנר, מה ששאלו את הרבי, מה הפירוש שהרבי מתכוון? והרבי לא ענה. שאלו את הרבי, מה הכוונה? רבזליק פדמן וכל אלה, שאלו מה הכוונה בליקוט שהרבי כותב בהערה 33, שתסתכלו את ההערה, אני חייבים לקריא את זה, זאת אומרת, זה גם יש את התוצאה של הזה, ואיינו דה כאילו הערה 33, הוא לא רק על החויסקים בבניין הבייס, על מייסי הגברי, זה נחשב כאילו עוד המויסק בבניין הבייס, כי גם על החפצה של בניין הבייס, אוהל ואתם יססקים, הן נבנו מקדוש בימיהם, זה בחלק חי. חלק למדבוב, פתאום הערה חדשה, טרומנון בייז, הרב אומר, איך מקיימים? שוב, יש את הציווי מלמעלה, יש את התוצאה של ושוכנתי, יש את איך אבל מבצעים, איך? כי אנחנו במצב שחסרים פרטים מסוימים, איך? פתאום בליקוטי סירס חלק למדבוב טרומנון בייז, על ידי בייס רבינו שבבובל. גם, אני אומר, וגם במיוחד על ידי, איך עוד יוחד במיוחד, בית הכנסת הזה, קונטרס על בייס רבינו שבבובל, ראה קונטרס בייס רבינו שבבובל, גם על ידי זה אופן הביצוע של קיום מצד עשה ועשית, יבוסו למקדש ושכן בתורם, באופן היועסר שולם. שוב, אז מה יש לנו את הציווי? הוא נצחי, הרבי גילה את זה ולא מפסיק לדבר על זה, כתב מכתוב מכלולים לכל ילד וילדה לעשות שהבית שלהם יהיה, והוא כותב שזה המצווה. בוא נמשיך הלאה. על הסמיכה? נכון, נכון. זה, אם מי שרוצה גם לראות את הטרומם המזיין, עכשיו זה יצא, מעניין שאף פעם זה לא היה, זה יצא בספר הסיכס. עכשיו בוא נלך. אני רוצה, דיבור פה מאוד נפלא על הסמיכה. אנשים רצו להחזיר את הסמיכה, נכון? הרב ליפש, אבל איזה נקודה אחת אני רוצה להגיד, מה הרבי רצה בברישיס ממי? נסתכל, אני עקבתי על כל השיחות האלה. מקיץ ממדלד, הרבי מתחיל לדבר על סמיכה. מקיץ ממדלד, אתה רואה לרבי יש מהלך. המלך המשיח בא להחזיר מלכות בית דוד לישנה, וחוזרים כל המשפטים, אז אני לא אעריך, כי הרב ליפש ממש במתק לשונו הרחיב את כל העניין, אבל אני רוצה להגיד את הנקודה. הוא כל הזמן אמר, מה הוא אמר לכם כל הזמן? הרבי מחדש חידוש שאף פעם לא חידשו, נכון? כל הזמן הוא אמר פה, נכון? הרבי, מי שמכיר את הנושא של סמיכה, יודע שהרבי הוא הכי חדשני, נכון? זה מה שהוא אמר, והרבי מתחנן, בקש שיחפשו כסווי יד לחדש את החידוש של הרבי. מה הרבי אומר שם? בוא נחשוב שנייה, בוא נראה מה שהוא אמר, מה שהרב ליפש אמר. הרבי מתחיל בחוק הסמם ד' המיימר הידוע, שרבותינו נשיאינו סמוכים איש מפי איש עד מוישה רבינו. נכון? אז זה היה קיץ סמם ד', שימו לב אצל הרבי, קיץ סמם ד', הרבי אומר, רבותינו נשיאינו סמוכים איש מפי איש עד מוישה רבינו. איך ומה? כל מיני הסברים, הרב ברוין פעם כתב, פורים תוף שיניות ג', נסיד, סליחה, פורים תוף שיניות ס', רבותינו נשיאינו הם מוישה רבינו, אז זה כמו שמוישה רבינו הקדוש ברוך הוא הסמיך אותו כמו שהוא הזכיר, אז ככה זה רבותינו נשיאינו. כל מיני דקדוקים שכבר כתבו על זה, איך רבותינו נשיאינו הם הסמוכים. זאת אומרת, שימו לב עוד הפעם אותה נקודה. אמר על בח, מדברים נגד חידוש הסמיכה. הם רוצים לחדש את הסמיכה, כמו שבעל הקרנות המזבח רוצה לבנות את הביסמי להקריב קורבנות, וכמו שהרב גלפשטיין רוצה לעשות שמירת המקדוש. הרבי גם מחדש את הסמיכה. הרבי אומר, אין שום סיבה שלא יהיה סמיכה. הסיבה היחידה היא אר יהודה רביע עלי שלא יהיה מחלוקות מצד קידוש החודש.
זה מה שהרליפ שמר, אני רק מחדד כאן לעניין שלנו. זאת אומרת, הרב אומר, העניין נמצא, העניין נמצא, וכפי שהוא אמר, הרב בהערה 110, כיסיסון ובית בל ומלכוס, כבר פוסק, מכניס את זה בפסק, ידוע שבס יוסף היה סמוך. הרב ככה מכניס את זה פשט כבר הפך להיות. כן? למה? איך לתרגם את זה בפועל, את הסמיכה? כל מיני ביטויים של הרב. עשרות ביטויים שאספו. כל רב פשוט הוא היום סומוך איש מפי איש, טוב שינמם, עיר הרבה אומר את זה לאדמור מסדיגורה, ידר רוב, וספסקנט אין תלוחז, הוא עושה סומוך איש מפי איש, כך הרבה אומר לו, יש לו את הכוח של מיש רבינו, כך הרבה אומר. עכשיו, בוא נחשוב שנייה, עוד הפעם, לפי מה שהוא יריך פה מאוד, הרבה אומר ככה, אני לא בא עכשיו לעשות פה איזה משהו, בגלל שצריך באמת שינוי מאוד גדול של דברים, אבל המהות נמצאת בתהרתה. המהות, הציווי, העניין נמצא, העניין של הסמוכים נמצא. אגב, עוד משהו שלא דויק פה, הוא דובר, הכל היה קשור למושיח, סתם לא יודעים את זה. אני רוצה לכתוב על זה, שכל הבס יוסף שהוא התחיל עם הסמיכה, זה היה הכל עניין של משיח. מה זה היה בס יוסף? הבס יוסף הוא היה, הוא קיבל, כתוב, כל הזמן הרבה, תסתכלו לקודשי, אז חלק רוף א', תצווה, הבס יוסף, הוא רצה, כמה פעמים הרבה אמר, מתי אתם זוכרים בפעם האחרונה המזעזעת ומחרידה, שהבס יוסף רצה למות על קידוש השם, מי לא זוכר את השיחה? לפיים, כן? איך לראות את זה בווידאו, כן? הבס יוסף רצה למות על קידוש השם? הרבה מצטט בלקודשי, אז חלק רוף א', הערה ארוכה שלמעלה משבע פעמים, במגיד מישורים, המגיד מישורים מבטיח לו שאתה תמות על קידוש השם, והוא רוצה למות על קידוש השם. עכשיו שימו לב דבר מביל, למה הוא רוצה למות על קידוש השם? אני רוצה להיות כמו שלמה מולכו. תחשבו שנייה, אני רוצה להיות כמו שלמה מולכו, משיח בן יוסף. השיחה שהרב אומר, כמו שלמה עבדי, והוא אומר לו, זה בתרגום, הרב לא מצטט את זה, הרב מציין לזה. אחד הציטוטים אומר, אני רוצה, אבל אתה תהיה כמו שלמה עבדי. על די שאתה תמוד על קידוש השם. זאת אומרת, הרבס יוסף היה לו את העניין הזה של מושיח בן יוסף, שהיה כל מתלמידי צפת להיות שמה, זה היה ביטוי אצלהם להיות מושיח, להיות מושיח זה למוד על קידוש השם. חלק מזה כפושוט, כפי שהרי בעצמו אומר, זה היה העניין של חידוש השמיכה. אז זה עשה מחלוקת גדולה, שהרבי לא פסיק מלדבר עליה, אז שוב, לרבי יש קבוצות שיחות כאלה. שוב, כמו שאני אומר, חויזם כל המשפטים, כל פעם הרב לוקח איזה עניין ומגלה את זה לעולם. הברישיס ממי הזה, לא בכדי, הוא הפיינוחים, כמו שאמר לי פה הרב אורנשטיין, רב אברהם מאורנשטיין, הברישיס ממי, כל עומדי הדבר מלכו זוכים במשפטים נונבייז, בקיסיס נונבייז, עוד פעם חוזרים כל הברישיס ממי, הרב מחזיר את זה במשפטים נונבייז, בחזרה את העניין הזה, שמה, בוא נחדד, שמה. חד משמעי בברישיס ממי, הרב מוריד לעולם עניין. אין שום מעכב לחדש הסמיכה. אין בזה שום מעכב. והרבי מצמצם את העיכובים מתוך הרבי בורר את מילותיו הקדושות, ואומר, אין בזה שום בעיה. אין בזה שום עיכובים לחדש את הסמיכה. לאור, והרבי כבר דיבר בקיץ, רבותינו נשיאנו סמוכים איש מפי איש. היה סיבה, הר יהודה רביא אלי, שלא יצא על ידי זה מחלוקות בהלכות קידוש החודש. בנון בייז, עוד פעם הרבי אומר, העניין כמו שהבס יוסף היה סמוך על ידי המערי בי רב בפשטות. זה בדרך, בקיצור, ולא נעריך. הלאה. עכשיו, אותו דבר, יש עניין שלם עכשיו בקידוש החודש, אני לא יכול עכשיו לדבר על זה. גם מניצובים וילך ממדלד, עריף קידש את החודש על פי הריה. הרבי אומר, הרבי התחיל לדבר בניצובים וילך ממדלד. אז באותם שיחות, שוב, באותו רצף של חידוש הסמיכה, קשור לזה מאוד קידוש החודש, כמו שדיברו פה, מה הרבי אומר, החידוש בברישיס ממי, שגם בזמן הבית היה את הלוח שהיום אנחנו עושים, זה אחד החידושים בברישיס ממי, שהרבי מתעקש על זה, זה חידוש של הרבי, שבזמן שהיה קידוש החודש, היה את החשבונות האלה, החשבונות האלה זה לא דבר חדש, לכן הרבי כך אומר, בניצובים ואילך הרבי אומר, שעניין ששבס מבוכים זה חידוש של רבותי נשיאנו, ולכאורה שבס מבוכים זה עניין גלותי, כי הרי בזמן שהיו מקדשים את החודש על פי הראייה, לא היה שבס מבוכים, כי לא ידעו מתי החודש, אז יוצא שכל השבס מבוכים זה דבר שקשור רק לענייני הגלות, אז איך זה יכול להיות שרבותי נשיאנו קורצח בעניין שזה קשור, שימו לב את זה מין שאלה, כל השאלה פה, זה, כן? והרבי חוזר על זה ברבי ששונה, מה שאמרתי, וזה אפשר לשמוע בקלטת, מה שאמרתי בהתלדות הקודמת, אותו העניין של שבס מבורכים, אז מה הרבי, אז לרבי יש פה, לרבי כואב משהו.
נכון, נכון, המעניין, כן, זה, מה אתם אומרים? אז חשבתי על זה, ברור שזה לא בסדר, אבל כל חודש לא יכול להיות שבס מבורכים, נכון? כל חודש לא יכול להיות שבס מבורכים, בזמן קידוש החודש על פי הראייה. כן, זאת אומרת, העניין בצורה בהירה הוא הגולוס דקריניין, ולרב זה כואב העניין הזה, אז מה הרב עושה? הרב אומר, לא, גם החשבונות של, של הלוח היהודי, זה גם היה בזמן בית המקדוש. זה גם בזמן הם שמקדשים בחודש הרבי, זה לא מנותק, זה לא מנותק מזה. וכפי שהרב יצאת המלך המשיח, מה השיחה? עד היום, זה הפלא, אומרים, להגיד שהרבי משיח זה שפיצקייט. להגיד את השיחה של יום ראשון בדולרים עובר רבי יויסל, הרב איינברג עולה ושולם, הרב אומר לו, אני הולך להגיד שיחה, זה היה יום ראשון אחרי מבורכים, עכשיו בסם מבורכים אחרי יש עוד ראשון טוב, שינון בייז, הרב נעמד על הסטנדר, כולם חיכו, הרב אמר לי יויסל ויינברג, הרגי זוג נסיך שישאר, הוא נסע לדרום אפריקה כדי... הרב, ואז הרב עומד, פה ישכם משקלה וצרה בהלוכה, מה שהרב אלפרין הזכיר פה, יבוא מושיח, ישנו את השבס, ישנו... היות וכבר הכריזו שהחוידש, שימו לב, היות והכריזו, שבס מבורכים הכריזו, מה זה הכרזה? מה זה? זה בייסדין? הכריזו, אז האם יוכל לשנות את זה? אז הרב מרלו כתב לרב, והיה את ההערה האחרונה במשפורט עם נון בייס וכולו, ודי בזה. עכשיו בוא נלך הלאה, בוא נעזוב את זה שנייה. עכשיו, אז מה יוצא פה? מה אמרתו עד עכשיו? הרבי מתגלה, היה מועד מלך מתגלה, וביחד עם היה מועד מלך, המצוות בליקוט הסיכס מתחילות לקבל ניצחיוס. הנה זה כאן. כל פעם הרבי לוקח את היסודות של המצוות החסרות האלה, וביחד עם ההתגלות של הרבי, משנה לשנה אנחנו רואים איך שגם המצוות, גם המצווה הזאת, עד הזעקה של אקל, שכבר היה פה עשר, שאקל זה כיפשוטו, והרבי גילה פה עניין של המלך וכולו וכולו וכולו. עכשיו בוא נלך משהו מאוד מעניין ונצריכים גם לקצר. כל מיני מצבי ביניים. שיחות נפלאות שהרבי נלחם על מה קורה כשמשיח מגיע באמצע מצב. הנה, היה לנו כאן שיחה על הבוקר, הרי מקלט, כולם, כל המרצים פה הזכירו את זה בידיעתם ובשלב בידיעתם. מה זה הורי מקלט? זאת אומרת, אני קורא לזה מצוות של מצבי ביניים. יהודי הרג בשוגג בגלות, התגלות משיח, כן, אם ירחיב הווי לוקח את גבול חום, מתגלה הרמב״ם. בכלל הרבי גילה את כל הרמב״ם הזה, הלוכה בפני עצמו, זה הכל גילויים של הרבי בכלל. מי בכלל שם לב לרמב״ם הזה? תסתכלו רמב״ם פרנקל, ספר המפתח, הם לא יודעים מימינה ומשמאלם כזה הלכה, אם ירחיב הווי לגבול חום זה הלכה, נפרד את זה גדר של מצווה. מי עשה את זה בכלל? זה בכלל לא נמצא, כי זה חלק מהים מועד מלך. אז מה למדנו הבוקר? שהרב אומר שהרי מקלט זה בשביל אנשים מצבי ביניים. בגלות עשית עבירה, בגאולה. אז זאת אומרת, מה החידוש פה? חידוש אדיר. גם היום, עכשיו, בתוף שם פי א', יש מצווה מערי מקלט. כי אם אין עכשיו מצוות ערי מקלט, אין שום משמעות שכשמלך המשיח מתגלה ויוסף תלחורים, אז יהיה ערי מקלט. מה אני קשור לזה? אני עכשיו בעמדה שאין ערי מקלט. אבא אומר, עכשיו גם יש מצוות ערי מקלט. זה החידוש פה. לא הסבירו את זה בבוקר. זה החידוש. אז עכשיו יש גם מצוות ערי מקלט. אז גם את המצווה הזאת הרב הכניס לנו. והרבא אומר, זה ספתי הרבא בור מלאלו בעיירה 41 בקודסי ירסכי לחוב דלת שויפטים, שגם עכשיו יש את המצווה של הרי מקלט, כי אם אין עכשיו את המצווה של הרי מקלט מלמעלה, אז מה המשמעות היא שכשיהיה בייס המקדוש אני אהיה חייב הרי מקלט, עכשיו אני לא חייב. כמו שהרב אלפרין אמר, אם עושים פרוסבול עכשיו ויש משיח, אז מה יהיה כן, את השאלה הזאת? אותו דבר, ומה הרבא פוסק? פוסק שיהיה הרי מקלט. זאת אומרת, עכשיו הרבא... החזיר את כל המשפטים ואומר יש עכשיו מצוות ערי מקלט. אר יהוד הרביעה עליה, יש סיבות צדדיות שאני לא יכול ללכת לערי מקלט. אז זה לא אומר שאין את המצווה. אז מה הרבי? הרבי ממשיך עלינו, שימו לב מה הרבי עושה. הוא מחזיר את המצוות, הוא לוקח מצווה, מצווה. ואיזה מצוות? את המצוות המהותיות האלה. תכף נראה אפילו מצוות קטנות. גיירוס בזמן הזה, זה שיחה שהרבי שמה נלחם מלחמות השם על הגרים בזמן הזה. חלק חובוב, משפוט עם גימל, ליקוד שיצא פעמיים עם אהורס הפנימים ואנש. ליקוד שהרבי מלך המשיח שליטה הוציא את זה עוד הפעם, כשלמדו את זה ברמב״ם יוי מיוד בי סתמוז ממי, רבי הוציא את הליקוד זה עם הערות הפנימים ואנש. הערות של תמימים בתוך הליקוד, ראית כזה דבר? זה לא בתור, אני הסתכלתי, זה בסוף.
מה הרבי שם נלחם? כתוב ברמב״ם, גר בזמן הזה הוא בבעיה. גר, שוב, המצוות על התפר, נכון? מצוות תפר. גר בזמן הזה לא מביא קורבן, אז מה קורה איתו? אז יש פה איזה בעיה. בא רגת שובר, אומר לו, עכשיו הוא גר גמור, אבל כשיבנה המקדש הוא לא יוכל לאכול קודשים. כי הוא לא, כי... הרב אומר, מה? מה אמרת? אתה דיברת נגד יהודים? אז הרב כוח צריך ברגת שובר. הרב אומר שם 10 פעמים, במחיל הסקבוי תוירוסו ירמו. רגע, אתה... סליחה, אני הנשיא הדור. מה? אתה אמרת שהגרים לא בזמן הזה? לא, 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 לא יהיה כזה דבר. מי שיודע את כל ההגעות שם, והלוך חזור, לא ראיתי אף פעם כאלה, הלוך חזור עם המניחים. תסתכלו, תפרסם את הכל, הלוך חזור, מלחמות ממש. לא להגיד ככה, לכתוב את זה ככה, לא לכתוב את זה ככה, לכתוב את זה ככה, לא לכתוב את זה ככה, לכתוב את זה ככה. שמה? מה זה גר בזמן? זה בדיוק הנקודה. אם אני לא מחויב עכשיו, מה קורה פה? מצד אחד הרבה פה נכנס פה, יש פה בעיה. אם אני לא מחויב עכשיו בקורבנות, ואין קורבנות, אז הכל בסדר, אז אני גר, אני לא צריך קורבנות. אבל פתאום הרמב״ם הולך הרב, שימו למה הרב עושה, הוא משתמש פה עכשיו בשני הכיוונים ביחד. הרב פה צריך עכשיו להילחם פה שתי חזיתות. מצד אחד הרב אומר, אבל צריך קורבן, נכון? כי אני הרי אומר שיש קורבנות. אם אני אומר אין קורבנות, אז הגר הזה הכל בסדר. אין קורבנות, אבל אני הרי אומר שיש קורבנות. אלא מה? אר יהוד הרביעה עלי. אז מה הבעיה? אז הגר הזה בבעיה רצינית, דווקא בגלל הרב. הרב הכניס אותו לבעיית הגר הזה. כי חייבים קורבנות, ואי אפשר להביא קורבנות. הולך הרב שתית המלך המשיח, ואת זה נשמור בצד, וזה נכנס פה בבעיה רצינית. הרב הולך להסביר פה איזה עניין. אני כבר אסביר את העניין. מה, חידוש אדיר, שהרב אומר, הגר לא צריך, היום הגר לא צריך את הקורבן. הוא מצווה על הקורבן, אבל לא צריך להגיע לקורבן. כזה פטלטלה להציל את הגרים. מיד נראה. זה קשור מאוד לקטע הבא. רבי שמואל, אבי חטאת שמנה. הזכירו את זה גם בבוקר. מה היה שם? לומדים השנה בישיבות, מסרס שבס, דף יוד בייז. מה היה עם רבי שמואל? פעם אחת, לא שמע בכל נוסי הדויר, של אותה תקופה. מה הוא אמר? אסור לקרוא לאור הנר. למה שמייתה? מה רבי שמואל אמר? אני, ולא ש... מה קרה? הייתה את הנר. כן? כתב בפנקסו, כשיבנה בית המקדש, אבי חטאת שמנה. הרבי עשה על השיחה הזאת, יש שיחה של שעה ו-40 דקות, שיחה ארוכה, ווף תשרי ממלף, כך הרבי מתחיל את הפברינגן, זה פברינגן מאוד מעניין, הרבי מתחיל את הפברינגן עם השיחה הזאת. הביאו את זה פעם בלוסס מלכנו, איזה חמש השלמות, כל פעם איזה קטע. מה כתוב כאן? מה אתם אומרים לפי מה שדיברנו? מה רבי שמואל אומר? שמה? שלא מספיק נשלמה פרים שפתנו. למה? תתפלל, שואל הבני סוסחור, שואל החידו, עשרות ספרים, עכשיו זה גם מה שהוא, מישהו הזכיר פה את אליהו הנובי מביא קורבנות. עשרות ספרים שואלים, רגע, למה אליהו הנובי, למה רבי שמואל צריך להביא חטאת שמנה? הרי אמרנו שאופן קיום המצווה היא כיום על ידי נשלמה פרים שפתנו. אבל קודם כל, מה זה מוכיח לנו? שיש חובה כיום, הרי בהולך סס ושמח עם הרבי שמואל הזה, כי יש חובה היום של קורבן, מצווה קורבנות. כי אם אין היום מהות של קורבנות, אין שום עניין שעשית היום חטא פה ותביא שם קורבן, כי עכשיו אין קורבנות. זה ההוכחה הכי חזקה שגם היום יש קורבנות. כי אם, מה פה שכשיבנה בית המקדש אבי חטאת שמנה, כתב בפנקסו? אם עכשיו אין קורבנות, סימן שיש קורבנות, הרי שמח עם זה, אבל מצד שני, לא ראינו את רבותינו, זה לשון קודשו, לא ראינו את רבותינו עשינו עושים את זה. ולמה צריך את זה? והרב אומר, באנציקלופדיה תלמודית, ערך חטאת, כתבו שצריך כל אחד לרשום בפנקסו, ולא ראינו בנידון זה ראיה, ואבותינו לא סיפרו לנו, אין כמה פתאום, מספיק להגיד את זה. הרב פה, הרבי שמואל הזה, מצד אחד הרב אומר, כל יהודי שמתפלל זה, זה קורבן, הרב פה מחדש הרב חידוש אדיר על רבי שמואל הזה. שוב, מצד אחד זה מאוד מחזק את הקו. אומר הרבי שתית המלך המשיח. ואני רוצה, ראיתי את זה בשיחה, אחרי זה חיפשתי באוצר החוכמה. מי זה רבי שמואל הזה? חייב להקריא לכם פה קטע. מי זה הרבי שמואל הזה? מי מכיר את השיר של אברהם פריד? תניה עומר רבי שמואל בן אלישו. מי מכיר את השיר הזה? כן? ורואיסיס הרבי מלך המשיח כשהוא יושב על כיסא רומניסו, כן? שימו לב. תניה עומר רבי שמואל בן אלישו, פעם אחת נכנסתי. להקטיר קטרס.
אומר רבי שמואל בן אלישו, אני אקרא ולא אתה. רבי שמואל בן אלישו, רבי שמואל בן אלישו. בפשטות, אומרים תייסס ביבומס קוף דלת, זה לא יכול להיות עם השנים, וזה שטרייר, ככה תוספות אומרים, ביבומס דף קוף דלת, הרגעת שואב מביא את זה, טרייר רבי שמואל בן אלישו אבה. היה שתיים. מי? כמו בספר הזיכרונות. הוא, רבי שמואל בן אלישו, וגם הנכד של רבי שמואל בן אלישו. ככה זה, זה כמו ספר הזיכרונות. כל השמות זה חוזר. הוא קוראים לרבי שמואל בן אלישו, וגם הנכד שלו קוראים לרבי שמואל בן אלישו. כך כתוב בתוספות. הרבי שתית המלך המשיח, אני רואה פה בשיחה. הרבי פתאום אומר, יש דעות שזה אותו רבי שמואל. כך הרבי פתאום אומר בשיחה. יש דעות שזה אותו רבי שמואל. זה דעה בסדר, הדוירס מביא את זה. יש כזה דעה. זאת אומרת, אז מצד אחד הוא היה בחורבן, מצד שני, תני אומר רבי שמואל בן אלישו, פעם אחת נכנסתי להקטיר קטוריוס, הוא היה בגאולה, הוא היה בחורבן. מצאתי איזה ספר, המוות זיקר זך, אדם שהוא בכלל אומר ככה, רבי שמואל בן אלישו, פעם אחת נכנסתי להקטיר קטוריוס לפני ולפנים, פליאות המאמר. כתוב בגאוינים, שאלו את הגאוינים, איך יכול להיות שהוא רואה את השם יושב על כיסא רם וניסה? זה, אין לו דמוס הגוף, אין לו גוף. מה זה יושב הכיסא רם וניסה? הוא אומר ככה, כתבו הגאונים ככה, רבי שמואל בן אלישו הזה, הוא זה שמהשס בדף שבס, שכתב לפנקסו כשיבנה המקדש אבי חטאת שמינה, לא מצינו כן על זולתו, המילה לא מצינו כן על זולתו, מפורשת בשיחה של הרב שתית המלך המשיח, הרב אומר מצינו את זה גם פעם אחת בירושלמי, אבל לא מצינו את זה, ואל תראה בלא הביא את זה להלכה, אף שפעם אחת הוא כותב, להיזהר מחשש אשם, אבל לא מביא את זה בדרך כלל. נכון? כתוב בסידור, להיזהר מחשש, נכון? בסדר אנחנו נשבס, להיזהר מחשש חטאת ואשם. זאת אומרת שגם היום יש את העניין. אל תראה בבש חונוך לא הבין את זה. אז למה מצינו רבי שמואל? תקשיבו מה שהוא אומר פה. רבי שמואל חברו של רבי עקיבא היה אשר גם שניהם חשבו בבן קוזיבה שהוא מלך המשיח. היה תקוותם חזקה שעד מהרה יבנה המקדש על ידו. היה רבי ישמעאל מתמיד במחשבות ליבו, שקוע ברעיונות לחזות בנועם השם לבקר בהיכלו. היה עובד עבודת המקדש עם אחיו הכהנים להקטיר קטורת. ובכל משך זמן מלחמות בן קוזיבה עם אדריאנוס התפלל מאת השם יתברך שירחם על עמו ויכבוש כעסו להיות נושא בהשם על ידי בן קוזיבה. אשר לזה תפוס ברעיונות האלה כן נראה לו בחלום כאילו המקדש בנוי והוא עומד בהיכל השם להקטיר קטורת ושם נדמה לו מראה כבוד השם. הוא חיבר את השיר של הרב רלי אלפרין ביחד עם השיר של התני עומר רבי שמואל בן אלישו. מה הוא אומר פה? הוא מהמשיחיסטים. עכשיו, זה לא אני אומר את זה, רבותיי. זה אוגד רוקטינו, שר החוכמה. זה בשוט הגאונים. זה לא, זה המאדיר. רק אני אגיד מי זה. זה יהודי אחרון. הוא מאדיר של שוט הגאונים. שהגאונים נשאלו מה פירוש רבי שמואל אמר את זה. אז הוא אומר, אז הגאונים הסבירו שרבי שמואל, הוא רצה את הביס המקדוש. הוא היה בביס המקדוש. והוא כל הזמן רצה, אז הוא מסביר את זה. לכן הוא אמר, אני אביא חטאת שמנה, כי הוא כל הזמן חי עם ביס המקדוש. הוא היה מהקבוצה הזאת, שמכתירי מלך המשיח, מכתירי דיינו מלכו משיח. כך, אני לא אמרתי את זה, זה הוא אומר את זה. אבל הרבי אומר, לא תאמינו את אותה נקודה. בבוב תשרי מ"ם א'. אומר הרבי, למה רק רבי שמואל אומר את זה? והרב אומר ככה, זה מובא במוגן אברום, או ברינה פרווופנר מוגן אברום, באיזה מוגן אברום זרוק. ככה הרב המשבטא. זה מופע במוגן אברום, הנה פרווופנר מוגן אברום. זה לא מובן להלכה. למה רק רבי שמואל? אומר הרב, זה מדויק על ידי מילה אחת שרשי אומר. כשיבונה ביס המקדוש מוסיף רשי מילה אחת, בימיו. אומר הרב, שתית המלך המשיח ככה. קורבנות זה דבר שקשור לדעת. הרי מה ההבדל בין אוינס לתינוק שנשבו? הוא אמר את זה בבוקר, נכון? מה ההבדל בין תינוק שנשבו לשויגג? הוא הסביר את זה היום בבוקר. תינוק שנשבו, אין לו דעת, אז הוא לא חייב בקורבנות, הוא אנוס. שויגג, הוא כן יודע. אומר הרבה, זאת אומרת, חיובי קורבנות זה לעניין שיש לו, לאדם שיש לו דעת. היות ורבי שמואל האמין באמונה שלמה. תסתכלו ופתי שם עם א', אם אני רוצים, אני אצטט לכם את זה. ותראו איזה לשונות יש שם, ולכן אני אומר, מהלשונות של ופתי שרי הזה, אני חושב שזה ממש הכוונה כמו היהודי הזה שכותב. אומר הרבה, רבי שמואל האמין באמונה שלמה שמשיח ביס המקדוש ייבנה בימיו, לכן כשהוא עשה עבירה, אז הוא חשב על הביס המקדוש, תחשבו איזה וורד זה, כשהוא עשה עבירה בשגג, אז מה הוא חשב? הוא חשב על קורבנות, כי הוא היה שקוע בהקרבת הקורבנות, כי הוא רשי אומר ביומוב, ואז הרב אומר ככה, פלא, תקשיבו בקלטת, שמעתי את זה בקלטת, והרב אומר, איסוס איסגיוון, זה היה על דרך רב מנלור דוקר,
ואני אקריא לכם את זה בפנים, שכשהוא היה בבית, כשהוא היה, אמרו ברחוב שמשיח מגיע, אז הוא פתח את החלון, נכון, תמיד מספרים את זה לרבץ, שיחה בבופתי שרמים א', הרב אומר שרבי שמואל בן אלישו, על דרך הסיפור של רבן לורודוקר, שכשאמרו שמשיח מגיע, הוא פתח את החלון, כי בחדר שלו איך משיח. שימו לב את הלשונות. זה לא מתאים, האיש הזה שכותב את זה רבי שמואל בן אלישו, עם השיר הזה לרבי שמואל בן אלישו, סם, זה מעניין. אז שוב, אז מי צריך לעשות פנקס? אז הרב מחדש, מי צריך לעשות פנקס? מי שחי עם הרב שליט המלך המשיח, מי שחי עם פעם אחת... זה תאריכו אתם, אני כבר מדי אמרתי לכם פה דברים קיצוניים מדי, אז לא, שלא ישימו אותי בהקצנות יתר. הלאה. הבנתם אבל מה אני רוצה? לא. מנחם, אתה צריך פנקסים, אתה לא, הוא לא הבין. המויל, תמכור פנקסים. זה רק המאמינים. הרב אומר את זה. רק למנדלו רודוקרניקים. למנדלו רודוקר, הצמח צדק, מנחם מנדל. הלאה, הלאה, בואו נמשיך. עכשיו, טוב, חייבים לדלג. זהו, חייבים לדלג. מה זה בגאולה? אז, מה, אז איך אחד אומר, אז מה אתם צריכים את המשיח באמת? אתם לומדים ענייני? איך אחד אומר, אני לא בא ליום ישיבה ליום אחד, אני הולך לקניון. בגלל לקיים מצוות סימח, לא יודע, באמצע חמישה סבאוב, והוא גם ממשיך את חמישה סבאוב, עד יותר שמנחם אוב. למה אתם צריכים? אתם מדברים על משיח, אני רוצה את המשיח, הרי במתגלה אני מגיע איפה שאתם מזמינים אותי. אז מה זה בגאולה? מסביר הרי כמה פעמים מרגלי ביפומי של כבדוס עד מושלית המלך המשיח, כמצווה ססונכו, ראה וכוחו, אחרי זה בשיחות אחר כך הרי בתחיל לציין תירס חיים ויחי, פתאום אני רואה זה ממש אותם לשונות. מה כתוב שם? מה קורה בגאולה? אז מה הבעיות שיש לנו היום? חסר פרטים, נכון? חוץ מחסר איכויות, אני היום לא דיברתי על זה, חסר איכויות של תלמוד תורה, ידיעת השם, גם את זה הרב משלים כל השיחות וזה, אבל בוא נעזוב שנייה אחת לזה כי אני מקצר. חסר בהיכוס, לא רק בקמוס, זה כידוע. מה הפירוש שבגאולה יהיה כמצוות רצונך? מסביר? לפי המובן מבקוחו, ומי שרוצה גם הרב ברל וולף כותב את זה מאוד יפה, המצוות יהיה מואר בהם בעל הרצון, לא הרוצן בעל הרצון. מה יהיה המצוות בגאולה? ממילא המציאות תסתדר, המציאות כמו קונטרס הלוך השטור ומצוות, המציאות תתאים את עצמה לצרכים של המצוות. ממילא לא יהיה כזה דבר אר יהודה רבי עלי. קודם כל עובדתית, האר הבית והקורבנות יהיה הכל בתכלית השלמות מבחינה עובדתית, כי המקדוש שלמטו, הוואף, יהיה כנגד המקדוש שלמעלה לקודשי רז חלק למד א', וממילא יהיר כאן בדיוק מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, יהיה בדיוק, אז לא יהיה שום בעיה בקיני כניס וקדמוני, לא יהיה שום בעיה בגשמיס, אז ממילא יתממש כל המצוות כפשוטו ממש, יתממש מצווה רצונך או כאן למטה, ממילא יהיה קודם כל כל המצוות בתכלית השלמות עם כל הפרוטים ופרטי הפרוטים, זה פשוט לנו, נכון? אבל יש עוד נקודה אדירה. כמו שאמרנו שבגלות יש את הנצחיות של המצוות מצד למעלה, גם בגאולה, היות וזה יהיה כמצווה רצונך, גם מצוות לא תעשה. אותם שיחות של המלך המשיח, על הגלות שהרב התחיל להחזיר את החיובים של הציוויים, גם בגאולה יש לרב תורה שלמה, קוראים לתורה הזאת ישרוי נון א'. ישרוי נון א', מי שלומד את התורה החדשה את החלק השני, משיחת שבס ישרוי נון א'. בדיוק התקשרתי פעם רב אוסף פרומר שלי את הפרסם בבייס משיח, איזה טור, ושאלתי אותו על נכונות הטור, הוא כתב איזה משהו על הישרוי נון א' הזה. אז הוא סיפר שם סיפור, נספר את הסיפור הזה, מה זה ישראל נעל וזה למלך המשיח, זה שיחת עומק נפלאה של גילוי חדש כמצווה רצונך, אבל בגאולה. מה עושים עם הלא יססה? מה עושים עם הלא יססה שאין אסור החתום מעבר מן אורץ? עם כל העניינים שלכאורה אין להם שום משמעות. גם שהמציאות הגשמית לא תהיה איסור נידה, לא יהיה נידה. אז כתוב על זה בתורה, יש לזה בכלל איזה משמעות בגאולה, יוצא שהלא יססה בגאולה לא יהיה, אז חסר במה בשלי מוזתר ובניצר זתר, כמצווה רצונךו. הרבה כתב, הישרוי נון א' זה שיחת יסוד היסודות, ויש, צריך להעיר על זה, יש טועים ומתאים, השם ישמור ויציל, בכל מיני דיבורי סרק של שטויות והבלים,
בגאולה לא צריך, בגאולה לא צריך. אז תלמדו את, את תורת, תורתו של המשיח על הגאולה. ישרנון א', שזה חצי הקונטרס החדוש האחרון, זה כבר מסיך עד שבס פרסי ישרנון א'. אז רבו סף רומר שם מספר, שהוא היה פעם בסנסנטי, ואחד שקשור שם על הנדמה להם, שהם... אז הוא אמר שהכניסו את השיחה הזאת ישרנון א', וכבר אחרי שכבר ככה הוא תיאר לי, זה אחרי שכבר המניחים, זהו, יצאו כל ההגעות, והיו זהו, עכשיו שוכים את זה מתרגמי, זהו, זהו. פתאום בשלוש בלילה, שולברג גנזבורג, אז הרב היה, זה היה חוף א' שבט טוב שינון א', חובי שבט נון א', הרב הגיע את זה בפרזידנט, ופתאום, שולברג, בדרך כלל הרב ניצא בסנסנטי, אז יש את הבחורים שהם, זה ששומר, פנאמר, בשולברג גנזבורג היה בפרזידנט. פתאום בשלוש בלילה הוא מתקשר לאלה של הכותבים של השיחות, הרב מוסיף עוד איזה הגעה בהערה 86. ככה הוא ציטט. הרב מוסיף, לא להתפיס, לרב יש עוד הגעה. אז הוא ככה דיבר, הרב בשלוש וחצי בלילה, מה יש לרב? יושב על לובביץ' הרב, הוא התווהד על זה, הוא זה, שבסנסנטי הוא שמע אותו. מה הרב עושה בשלוש וחצי בלילה? שולח למניחים איזה הגעה נוספת לשיחה. מה כתוב שם בשיחה? ישרנון א', מה זה כמצווה רצוינךו? הרצון של הקדוש ברוך הוא לא תלותי, הוא לא בגלל, והוא לא תוצאה של משהו, הוא לא עבור משהו, הוא לא בשביל ולא בגלל, נכון? זה הפירוש בעל הרוצן, מתגלה העצם הטהור. אנחנו היום, תרס המשפחה, מסבירים את זה, יש לזה סיבות, יש תומעה, בגלל התומה יש לא יססה, אז הלא יססה היום הוא לא בתהרוסוי, הוא לא בעצמותו, כי הלא יססה הוא מחוסה בסיבה. כל לא יססה יש איזה סיבה, וגם אם לא כתוב הסיבה במפורש, זה בשביל למנוע, בשביל להימנע, יש עבודה להימנע. ברגע שמסירים את המונע, כי מה זה גאול, מה זה כמצווה רצוננו, מתגלה המהות של המצוות, ממילא אני מקיים את הלא יססה לא בגלל, אלא בגלל, כמו שהוא בטהרתו הלא יססה. הלא יססה בטהרתו הוא לא שום סיבתי. לא לאכול את זה, לא בגלל ולא מה יוצא מזה. כי זה המהות שיתגלה המהות עצמה. אז יתגלה החיובי, מה שהתפלפלו פה בשוגלולי, יתגלה החיובי שבלא יססה. זה החיובי. עד היום הלא יססה מחוסה בסיבה. אז הסיבה מהלימה על הבעל הרוצן. רואים רק את הרוצן, אין את בעל הרצון. נקצר, זאת אומרת, אותם חידושים שהרבי סיטה מלך המשיח מחדש איך להראות לנו שחויזרים כל המשפוטים והציוויים נמצאים באופן קיומם, אותם חידושים, הרבי מדבר גם על תקופת הגאולה, על הלא יססס בגאולה, שאז יהיה בציא תארתו, אותו רבי שמדבר על ניצחיוס היום, הוא גם מדבר על ניצחיוס בגאולה. כל הקונטרס החדוש הוא מתחיל עם זה, לא יכול להיות שיתבטל שום דבר. אז אם כן, המלך המשיח לא סידלה מלך זה מלכות בדבל יושנה, הממשל הראשון לבין מגיע, וחויזרים כל המשפוטים ביום וכשהיו מקוידם. מה זה כשהיו מקוידם? שזה נצחי. זה נצחי. עכשיו, זה התחיל ביהודה א' עם השיחות, גילה את זה, עם כל הסוגי מבצועים שקשורים לקורבנות, וסוגי לימוד דילחוס וספחירה, ועם השיחות על הסמיכה, והשיחות על האקל, וכו' וכו'. ונצחי בגאולה. שכל השינויים הם רק שינויים סיבתיים וכולי, כמו שקונטרס דרך הדור שלו וכמו ישרנון א'. עצם זה שיושבים יהודים ללמדים ביחד, חויזרים כל המשפוטים על ידי הרבי שליט המלך המשיח, לא רק מפרסמים את שהרבי מתאים להיות משיח מצד יוקוף, אילוכם, הרבי שליט המלך המשיח כבר התחיל את העניין של חזרת המשפטים בתורתו הקדושה, והוא נותן את הדרך המדויקת, לא תעשו ממנו ימין ושמאל, לא הספר קרנויס המזבח, ולא הספר משכנס לאבר ינקב, איך שהרבי מביא גם את הקרנויס המזבח, גם את המשכנס לאבר ינקב, גם את חידוש הסמיכה, גם את העניין של קידוש החידש, והוא סולל דרך הכי ישרה, מהירה וקלה מכל דרכי התורה, להביא את ניצחיוס המצווס לשכלנו, לעבודתנו, עד למייסי בפועל, שבאמת
כל העולם הזה הגשמי יתאים את עצמו לרצון האלוקי, בהתגלות המיידית של הרבי שליט"א מלך המשיח, שעושים את מה שהרבי שליט"א מלך המשיח אומר, לימוד עניוני בחירה, לימוד עניוני קורבונס, לימוד עניוני גאולו משיח, מהמוח חודר ללב, מהלב למייסה בפועל, קבלת המלכות של הרבי שליט"א מלך המשיח, פרסום זהותו של הרבי שליט"א מלך המשיח, פרסום כל ענייני המצווס כפי שיהיו לעתיד לבוא, וכפי שהם עכשיו התחילו כבר, כפי שהם התגלו בתורתו של הרבי שליט"א מלך המשיח. זה מביא, ככה הרבי מביא את הגאולה. איך הרבי מביא? ככה הרבי מביא את הגאולה. ככה הוא מביא את זה. את המצווה הזאת, את המצווה הזאת, ככה נוצר מחדש הפאזל הזה של כמצווה סוציונרית שחוזרים כל המשפוטים ביום אוב. זה הסיכום של היום הזה, שהיום עסקנו, יהודים באו ביחד, איך באמת להחדיר למוח, ללב, למעשה בפועל, את חוזרים כל המשפוטים, הגאולה האמיתית והשלמה, חיים בגאולה, המצוות בגאולה שהם העיקר בגאולה. עוד הפעם, העניין שקבול הסמלכוס, לא דיברנו על הימוד מלך, שזה הרבה החזיר. זה היסוד, זה לא דיברנו, דיברנו על זה בישיבות ליום אחד קודמות, שיסוד היסודות, קודם כל הרבה החזיר את העניין של מצטס מינוי מלך. כן, על ידי השיחות מתופשים ממג, על הרבה רשב, חלק חופי, חלק למד, חלק חוף חסקו ירח, כל השיחות על מלך בעצם, אדרון ממבוב. יתגלוס הרבי שליט"א מלך המשיח, נקבל את מלכותו עכשיו מחדש, אחרי יום כזה אין זמן יותר מתאים לקבל את המלכות של הרבי שליט"א מלך המשיח. רבי, עשינו רצונך את ההתגלות המיידית, יחי אדוננו מורנו ורבינו מלך המשיח לעולם ועד. יחי אדוננו מורנו ורבינו מלך המשיח לעולם ועד. יחי אדוננו מורנו ורבינו מלך המשיח לעולם ועד.